ואנחנו לעניין הבא. חלק מהטכנולוגיות הצבאיות של רפאל כבר עברו הסבה ליישומים אזרחיים באמצעות החברות הבנות שלנו, וכעת אנחנו מקבלים הצצה לעוד אחת מהחברות הבנות האלה. שלום לרוני מנצור, מנכ"ל DIR טכנולוגיות. שלום רב ישי. רוני, בוא תסביר לנו קודם כל מה הטכנולוגיה שלכם עושה. חברת DIR בעצם לקחה טכנולוגיות שפותחו ב-SED במהלך הרבה מאוד שנים אחורה, בהשקעה גדולה מאוד גם של משרד הביטחון, כמובן השותפים ב-SED, שזה רפאל ואלביט מערכות, ועשתה איזושהי אדפטציה לטכנולוגיה הזאת, שוק לחלוטין שונה, וזה שוק התרופות, חברות הפארמה. למעשה הטכנולוגיה הזאת משמשת היום כלי לבקרת איכות בתהליכי ייצור התרופות. ואיך בפועל עובדת המערכת? בוא תתאר לנו שלב אחרי שלב. המערכת נמצאת על קו הייצור של חברות התרופות. היא יושבת מיד אחרי מכשיר שנקרא אינדוקציה. המכשיר הזה בעצם מחמם את האלומיניום שנמצא בתוך הפקק שסוגר על הבקבוק שבתוכו נמצאת התרופה. מאחר והמערכת שלנו רגישה לטמפרטורה והיא יושבת מיד אחרי אקט ההלחמה הזה, אנחנו רואים למעשה, רואים דרך הפקק את האטימה, את התמונה הטרמית, ובמידה והתמונה הטרמית נראית לא טוב, כפי שהיא צריכה להראות בבקבוק שהוא אטום וסגור, אנחנו סולקים את הבקבוק מהקו ונותנים ביטחון שכל בקבוק בעצם שעבר את המערכת הוא בקבוק תקין. אז עכשיו שהטכנולוגיה הזו כבר קיימת ומוכחת, איך זה אמור להשפיע בעצם על תעשיית התרופות? אנחנו מכוונים לשנות את הסטנדרט העולמי. עד היום החברות האלה פועלות בשיטה של מדגם. אחת לשעה מישהו מגיע לקו, שולף כמה בקבוקים, דוחף את האצבע פנימה ורואה אם זה אטום או לא אטום, והוא מניח שכל אלפי הבקבוקים שעברו הם תקינים. והשינוי הוא, החל מהיום כל הבקבוקים עוברים בדיקה ולא רק המדגם. וזה השינוי הגדול. רוני, ואתה היום כאן לספר לנו שאתם כבר חתמתם על הסכם עם חברת תרופות גדולה. לאחרונה נחתם הסכם בין DIR לבין חברת פייזר, שהיא, כפי שידוע, חברה מובילה בתחום הפארמה, לפיתוח איזושהי מערכת חדשנית. אנחנו עושים את זה יחד עם רפאל, נסיים את הפיתוח במהלך 2016, ואנחנו מאמינים שאנחנו נעשה שינוי גדול בשוק. טוב, אז כמו שאמרנו בהתחלה, הנה עוד טכנולוגיה צבאית שעברה יישום לשוק האזרחי ולשוק התרופות, ותודה רבה שדיברת איתנו, בהצלחה. תודה רבה, ישי, ואני מאחל הצלחה לכולנו.